נפתח כרגיל בתוכנית מוזיקלית. זמרת האופרה יוליה סוקולוב ונגנית הפסנתר סוניה מזר יבצעו שתי אריות מאת ג'וזפה ורדי ופרנצ'סקו צ'ילאה. בבקשה.
תודה רבה ליוליה סוקולוב ולסוניה מזר. ההרצאה הבאה בסדרת מדוע, ב-13 לפברואר, פרופסור ניר שביב, מהמכון לפיזיקה באוניברסיטה העברית, השפעת השמש על אקלים כדור הארץ. ההרצאה מן הסתם תיגע גם בבעיה המאוד חמה של ההתחממות הגלובלית, והקשר או אי-קשר של האדם אליה. אני חושב שתהיה הרצאה מרתקת. שבוע אחר כך, ב-20 לפברואר, פרופסור אורית קידר מהאוניברסיטה העברית, בחירות בדמוקרטיות מערביות. שבוע אחר כך, כאן באותו מקום, אותה שעה, הרצאה במסגרת הסדרה שומו שמיים, פרופסור עודד נבון, מהמכון למדעי כדור הארץ באוניברסיטה העברית, יהלומים, חלון אל מעבה כדור הארץ. ההרצאה בשישי במרץ בוטלה לצערנו. והיום אנחנו מתכבדים לארח את הסופרת רונית מטלון. רונית מטלון למדה באוניברסיטת תל אביב פילוסופיה וספרות כללית.
היא היום חברה בסגל המורים בחוג לספרות עברית והשוואתית באוניברסיטת חיפה, אבל היא לא באה ללמוד באוניברסיטה העברית, אז האוניברסיטה העברית החליטה להעניק לה דוקטור לשם כבוד בשנה שעברה, על תרומתה הייחודית להעשרת הספרות העברית והתרבות הישראלית ובהערכה על פועלה החברתי. אני אקריא לכם עוד קצת ממה שנאמר כשהיא רוענקה לדוקטור כבוד. היא מן הסופרים הישראלים החשובים ב-20 השנה האחרונות, מן המובילות בכתיבה הנשית בישראל. יצירתה הספרותית רבגונית ומתאפיינת בדרכי סיפור מקוריות המתחדשות מיצירה ליצירה. היא גם מפרסמת דברי ביקורת ומסה ומשמיעה את קולה בנושא חברה, פוליטיקה וספרות. ספרה הראשון פורסם ב-1988, סיפור שמתחיל בלוויה של נחש, שהוא רומן לבני הנאורים שאף עובד לסרט. קובץ הסיפורים הקצרים שלה, זרים בבית, פורסם ב-1991 ועורר הדים רבים. ב-1995 הופיע הרומן הראשון שלה, זה עם הפנים אלינו. הרומן הבא שלה היה שרה שרה, או שרה שרה, או שרה שרה שרה. המאמרים בנושאים פוליטיים ותרבותיים, ספרותיים, שהתפרסמו במשך השנים, ראו אור בספרה קרוא וכתוב ב-2001, ובשנת 2008 פרסמה את הרומן כל צעדנו. הרומנים שלה לא רק שתורגמו לשפות כמו אנגלית וגרמנית, הם גם זכו לפרסים מכובדים, זה עם הפנים אלינו, נבחר לאחד מ-100 הספרים הטובים שראו אור בארצות הברית ב-2009, ובאותה שנה היא גם זכתה בפרס ברנשטיין על ספרה כל צעדנו. בשנת 2010 הוא הענק לפרס ניומן למפעל חיים מטעם אוניברסיטת בר אילן, ועל הדוקטור לשם כבוד של האוניברסיטה העברית כבר סיפרתי לכם. לא אלאה אתכם בפרטים נוספים, ואני מבקש מהסופרת רונית מטלון לדבר איתנו היום על הכאב בספרות. בבקשה. אחר צהריים מאוד נעים לכם, ולצד הכאב הגדול, הגדול, שאני אגע בו קצת כאן, יש לי איזה כאב מינורי, זניח ואבסורדי, שמשקפי הקריאה שלי נשברו זה אתה. אז אני אעשה כמיטב יכולתי. אתם מאוד מתוקים. אני מקווה שאני לא אקבל סחרחורת מזה. תודה. אני קצת מרגישה באחר הצהריים הזה כמי שמשביטה שמחה, כי זה אחר צהריים נעים ככה שאנשים רוצים לשמוע דברים נעימים ותרבותיים, לא מציקים, לא מטרידים, לא מעיקים יותר מדי, והנה אני באה עם הכובד הזה, עם שק תפוחי האדמה הענק הזה של הכאב בספרות, לא פחות. וזה משום ש... נדמה לי שספרות חשובה לא בגלל שמישהו החליט שהיא חשובה, וגם לא בגלל... עם כל הכבוד והאסירות התודה, לא בגלל שמעניקים למישהו תואר דוקטור כבוד, כולל לי עצמי. אני עדיין חושבת שסופרים, שהספרות גדולה יותר וחשובה יותר, ולרוב גם אינטליגנטית יותר מאנשים שכותבים אותה. היא חשובה, נדמה לי, משום ש... במרכז העצבים שלה,
ובפנוכו שלה, בגדולתה, היא מלמדת אותנו, הקוראים, איך לחיות. ולפעמים גם איך למות. וזאת גדולתה של הספרות, כשהיא גדולה באמת. אני לא רוצה לזלזל כאן בכל התוצרים האחרים של ספרות, שיש להם מקום של כבוד, למשל שהיא מענגת אותנו, שהיא מבדרת אותנו, שהיא משמשת לנו הסחת דעת מהעניינים שלנו. קוראים לזה אסקפיזם או לא אסקפיזם, אני לא רוצה להיות שיפוטית ביחס לזה. וזה בסדר, זה לגיטימי. והתפקיד הבידורי של האמנות הוא תפקיד מאוד חשוב, ואגב, לפעמים האמנות יכולה גם לבדר אותנו וגם ללמד אותנו איך לחיות. זה לא תמיד עומד בסתירה, רק שלפעמים זה כן עומד בסתירה. הפונקציה הבידורית והפונקציה הזאת של להסתכל על הספרות, להקשיב לספרות וללמוד ממנה משהו. לקחת משהו, בוא נגיד שהוא לא רק פחמימות, אלא עוד כמה אבות מזון, נגיד ככה. בשבילי בוודאי מה שעמדתי על דעתי ובוודאי מה שהתחלתי לקרוא ולחשוב על מה שאני קוראת, אולי זה היה התפקיד הכי חשוב של הספרות בשבילי, הבית ספר הזה שאני מדברת עליו. ולמה? משום שספרות עדיין אני אומרת, שהיו כל מיני ניסיונות אחרים במהלך המאה ה-20 וגם היום, עדיין המטריה, החומר העיקרי שלה, מה לעשות, הוא בני אדם. בני אדם. החיים שלהם, המחשבות שלהם, הרגשות שלהם, המאוויים שלהם, הציפיות שלהם, הכישלונות שלהם, התבוסות שלהם, האופן שהם עומדים מול עצמם ומול זולתם ומול החברה שלהם. אני לא חושבת שיש איזשהו נושא שקשור לקיום האנושי שהספרות הדירה את עצמה ממנו. במובן זה, הספרות, בדיוק לפני שעליתי כאן, נכנסתי כאן לאולם, הייתה לי שיחה קצרה ומענגת עם פרופסור אבישי דקל, שדיבר על זה שהוא קרא את ספריהם של הסופרים, אבל הם לעומת זאת לא ממש קראו את מחקריו. הוא לא אמר את זה בתוכך, אבל זה נכון. כי כשאדם כמו אבישי דקל אומר לי חור שחור, אז אני ככותבת, אני יודעת מה, לעומת זה אני מייצגת גם אנשים אחרים, חור שחור הוא בשבילי מטאפורה מדהימה לחיי הנפש או לחיים בכלל. רק כך כמעט אני יכולה להתייחס לזה ברצינות. אני אמשיך רגע את המשפט שהתחלתי קודם, אל תפחדו, אני לא איבדתי אותו, והוא שספרות עדיין, מה שפרופסור דקל אמר בדיוק מדגים את זה, היא אולי, בעצם לא אולי, בטוח, עדיין הענף הכי דמוקרטי באומנות. הכי דמוקרטי, מכל הבחינות. מהבחינה הזאת שציינתי אותה קודם, שהוא לא מדיר את עצמו משום אספקט של הקיום האנושי, שהוא עוסק בהכל, שהוא הכל, אין בו דיסציפלינות, אין בו התמחויות. סופר יכול לכתוב על החיים הכלכליים, ועל החיים הפוליטיים, ועל החיים המדעיים, ועל החיים הרגשיים, בלי שאף אחד ייתן לו תעודה. ובלי שהוא יעבור שום הסמכה, אוקיי? ובלי שהוא יתמחה בזה. הוא יכול והוא מרשה לעצמו לגעת בכל הדברים האלה ולזמן אותם לתוך, נגיד, כיכר עיר דמיונית, שהיא הספר שהוא כותב, את כל הפנומנים, כל התופעות האנושיות, המעניינות, המסקרנות, המרגשות, לעתים שוברות הלב האלה שקשורים בקיום האנושי. הספרות היא באמת עיסוק מאוד מאוד דמוקרטי. וגם הנושאים שהיא עוסקת בהם, שקשורים לחיינו כבני אדם, גם הם קשורים לדמוקרטיות הזאת, שלמשל, אחד הגילומים שלה הוא הנושא שעליו אני אדבר קצת היום, אין לי שום יומה להקיף אותו, אבל קצת לגעת בו, והוא אותו נושא שלצערנו אי אפשר להתחמק ממנו במהלך הקיום האנושי,
של כל אחד ואחת מאיתנו, והוא הכאב. ואם אתם שומעים כאן איזה הדהוד של קריאתו הגדולה מאוד של איוב אל האלוהים, אתם צודקים, כי כל הדברים שאני נוגעת בהם היום, באופן כזה או אחר, הם פרוסדורים דמיוניים שנפתחים בתרבות מאותה קריאה ענקית של איוב במקרא, על הכאב, על הסבל, על המשמעות, על המשמעות של הכאב, אם יש לו בכלל משמעות. שזאת תסכימו איתי, שאלה מאוד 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 קריטית. דבר מעניין הכאב בספרות, ואני כאן אנסה לגעת בו משני הפתחים שלו, כי הוא אולם עם שני פתחים. הפתח האחד הוא זה שסופרים מרבים לעסוק בכאב, נכון? לא פעם יש בספרים שלהם, אני מדברת עכשיו על כותבי פרוזה, אבל לא רק כותבי פרוזה, גם משוררים. הם מדברים, מספרים, משוררים על חוויות של כאב. לרוב כאב נפשי ברמה כזו או אחרת, אבל גם על כאב פיזי. זה צד אחד של סיפור הכאב. הצד השני הוא שהחוויה של היצירה בעצמה, הדבר הזה שאנחנו קוראים לו ליצור, לא חשוב מה, לכתוב, בעיקר לכתוב, ליצור, לצייר, כרוך באיזושהי חוויה של כאב. זה זיהוי תרבותי של מאות בשנים שכולנו שותפים לו לזיהוי הזה. שמעשה היצירה שואב את כוחו, שמקורו הוא איזו חוויה של כאב. אני אומרת את הדברים כמובן בהכללה גסה ופשטנית מעט בשביל לסבר את האוזן, אבל לפעמים צריך להגיד דברים גם ככה. ואני קצת אסייג אותם, אני אגע בזה במהלך דבריי, ואני אגיד שהקשר בין היצירה לבין הכאב הוא קשר שיש לו איך להגיד, אני מזהרת להגיד את המילה, אבל אני אגיד אותה כן, מימד אובייקטיבי בעולם, ומצד שני, לצד אותו מימד אובייקטיבי שאני מדברת עליו, של הקשר בין מעשה היצירה לבין הכאב, כזה או אחר, יש גם מיתוס ענק, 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 שכולנו, תסלחו לי שאני מדברת כאן בגוף ראשון רבים, אבל נדמה לי שאני לא מאוד טועה, כשאני אומרת שכולנו במידה זו או אחרת שבויים בו. שבויים בו, מאמינים בו, מתייחסים אליו באיזשהו אופן. הקשר הזה בין החוויה של הכאב והיצירה. אולי אחת המטאפורות, ויש כמובן רבות על הקשר הזה בין היצירה והכאב, נמצאת במשפט חזק, חריף ביותר, שאמר משורר אבות ישורון, שכתיבה של לכתוב, כמובן אמר בשבילו, אבל הוא גם מתכוון בכלל, שכתיבה היא כמו מסמר ברגל. מסמר ברגל זה משהו לא כל כך מומלץ. זה לא נעים. אתה רוצה לשלוף אותו משם. באיזשהו אופן המעשה של הכתיבה, או המעשה של היצירה, או נגיד, הוא סוג של מסע ומתן, או דיאלוג עם אותו מסמר ברגל. נכון, זה מציית לגמרי למיתוס הרומנטי, שציינתי אותו קודם, שכולנו מאוד שבועים בו, אבל יש בזה, לעדות הזאת, אם אפשר לקרוא לזה עדות, יש מעמד מאוד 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 חריף של אמת מסוימת, מפני שברוב המקרים אנשים לא יוצרים
ממקום או מתוך מצב שהם נורא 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 מבסוטים. לרוב. הם צריכים להיות קצת בלתי מבסוטים כדי לרצות לכתוב. מפני שאם אנחנו רואים את הכתיבה כאיזה סוג של מציאות אלטרנטיבית למציאות הממשית, וכתשוקה להיות באותה מציאות אלטרנטיבית שכולה עשויה ממילים, מציאות אלטרנטיבית של מילים ושל תשוקה למילים, הרי צריך, ככה ההיגיון אומר, איזה דחף שמקורו באיזה חוסר סיפוק, באיזה רעב, באיזה חור, באיזה ריק, שגורם לאיזושהי אינחת באותה מציאות ממשית מאוד, שאיננה מילולית, שמביא אנשים לרצות להיות באותה מציאות, באותו עולם אלטרנטיבי שקיים לצד העולם הממשי, שהוא הספרות. טוב, אמרתי כאן כמה דברים על הדבר הזה של מעשה היצירה והכאב, ואני אחזור לזה אחר כך. אבל אני רוצה לחזור לראשית ההרצאה, לאיוב, מפני שכמו שאמרתי, הדבר הזה של הכאב בספרות הוא אולם שיש לו שני פתחים. אחד הסיפורים שעסקו אולי באופן, בוא נגיד, הכי מהמם, אני אשתמש במילה הזאת, אני מאוד שגורה עכשיו, מהמם, בחוויה של כאב ובמוות, בחוויה של כאב אקוטי שמובילה למוות, הוא סיפור שבוודאי חלק גדול מכם מכירים, הוא קלאסיקה מה שנקרא, מותו של איוון איליץ' של טולסטוי. אני כמעט בטוחה שחלק גדול מכם קרא את הסיפור או מזמן או לא מזמן או מאוד מזמן או יודע עליו משהו. אני מביאה את הסיפור הזה מפני שאני באמת צריכה להגיד לכם שבמהלך השנים אני שוב ושוב גם קוראת אותו, חוזרת אליו, לפעמים מלמדת אותו, חושבת עליו. אולי קראתי אותו לפחות, אני חושבת, 20 פעם. ואין פעם שבו הקריאה או המפגש עם הסיפור הזה, ועם אותו דבר, אותו אינטואיציה מאוד חזקה של טולסטוי הסופר, ללכוד או לתפוס את השור הזה, שקוראים לו הכאב בקרניו, לא פועלת עליי באיזו צורה של באמת צמרמורת וגם יראה, אני אשתמש במילה הזאת, יראה, כלפי הגדולה של המעשה הזה. אני אספר את הסיפור הזה שעוסק בדמות סובלת, דמותו של איוון איליץ', שעומד לפני מותו, שמתייסר איסורים קשים מאוד של מחלה. למען אלה שאולי לא זוכרים, מה שלא קרו, אני פשוט אספר לכם את הסיפור בכמה משפטים. סיפורו של טולסטוי נפתח בבשורת המוות של איוון איליץ'. הוא משפטן, שופט, לא מאוד חשוב, בוא נגיד חשוב בינוני. כמו בכל דבר, הוא מין חשוב בינוני, איוון איליץ'. אגב, רק אני אגיד לכם שהשם הזה, איוון איליץ', הוא מין שם של אפילו לא אדם ספציפי, אלא של כל אדם. זה כמו שהייתם פותחים את ספר הטלפונים, והייתם מוצאים, נגיד, 3-4 עמודים של חיים משה. אוקיי? או של משה כהן. השם באמת, זאת הבחירה כאן באיוון איליץ' מצד טולסטוי זה להגיד, תשמעו, אני אומנם מדבר כאן על אדם מסוים, אבל האדם המסוים הזה הוא מייצג של מין כל אדם כזה. והכל אדם הזה, מרוב שהוא מוכלל, יש לו גם מימד של אנונימיות, של משהו לא מקורי, לא חד פעמי, לא אינדיבידואלי, לא מיוחד בשום דבר. ואומנם טולסטוי פורס בפנינו במהלך הסיפור הזה את קורות חייו של אותו איוון איליץ', שהדבר מתברר הכי מעניין שקרה לו בחייו
הוא עובדת מותו. ומה שהוביל למוות הזה, היינו המחלה. זה בערך הדבר הכי מעניין שקרה בחייו. משום שטולסטוי פורס לנו במותו של איוון איליץ' פרשת חיים של אדם מהבורגנות הגבוהה ברוסיה, שכל מה שהוא רצה וכל מה שהוא עשה וכל מה שהוא היה, היה מלא בהתניות חברתיות. הוא רצה להיות מה שכולם היו ולעשות מה שכולם עשו, ושיהיו לו בדיוק הרהיטים שלכולם היו, ובדיוק האישה שלכולם הייתה, ובדיוק סוג ההצלחה שהיה לכולם, וסוג הילדים שהיה לכולם, ואותו משחק קלפים בערב, ואותה רכילות, ואותה אמביציה מקצועית לעלות בסולם הדרגות, כמו שנקרא. כלומר, איוון איליץ' מבחינת חיה, היה באמת פרוטוטיפ של אותו כל אדם אנונימי, שבשביל טולסטוי הוא הסימפטום של הבורגנות האירופית. ילידת מחצית השנייה של המאה ה-19, לא רק ברוסיה כמובן, ברוסיה יש לה גוונים אחרים, אבל טולסטוי כאן שם, אפשר להגיד, על כיסא המנתחים, לא רק דמות אחת שקוראים לה איוון איליץ', אלא פנומן תרבותי, חברתי, אנושי, שלם. והפנומן הזה הוא עלייתה של הבורגנות האירופית המערבית, שאיוון איליץ' מייצג אותה. מה אני אגיד לכם? היחס של טולסטוי לאותו מעמד חברתי, לאותה תמורה חברתית שהוא עד לה במחצית השנייה של המאה ה-19, עבור למאה ה-20, אנחנו כבר פוסט הדבר הזה. טולסטוי היה עד לצמיחה של התמורה החברתית, הרוחנית גם, המדהימה הזאת. והוא עומד מול איוון איליץ', שהוא המייצג של הדבר הזה, הוא עומד מולו נורא נורא כועס. זה סיפור עם המון המון, אפילו לא כעס, הייתי אומרת, זעם. זעם של נביא. בסיפור הזה יש איזה קצף, יש איזה זעם של נביא, שכועס, שמאוד כועס, למול מה שמתחולל מולו, מול מה שהוא בחר להסתכל עליו, לנתח אותו, לשים אליו לב. מפני שמה שטולסטוי מתאר לנו באמצעות איוון איליץ' זה מפגש בין האדם לבין התרבות והחברה, מפגש שבעצם גורם לאדם למחוק את עצמו. ואתם תשאלו אותי בצדק, למה מתכוונת בית עצמו? מה זאת אומרת למחוק את עצמו? האם זה שאדם מסגשג מקצועית אולי, כמו שאיוון איליץ', פרקים מסוימים מחייו, ויש לו משפחה, והוא מתקדם בחיים במובן זה שיש לו בית עם הרבה יותר חדרים ועם הרבה יותר רהיטים, והוא עושה שיפוץ בבית, גם איוון איליץ' עושה שיפוץ בבית, וקונה רהיטים חדשים, האם זה לא עצמו? ובכן, זה לא עצמו במובן שטולסטוי מתכוון אליו. מפני שבאמת טולסטוי, התהליך הזה, איך לקרוא לזה, של הקפיטליזציה של החברה, של חברת ההמונים המודרנית, שאנחנו נמצאים בשלהי החברה הזאת, הוא תהליך שיש לו מחיר די מזעזע לפי מות איוון איליץ' ולפי טולסטוי. והמחיר של הדבר הזה במפגש בין הנפש של האדם לבין החברה הוא מחיקה של עצמיות פרטית, אינדיבידואלית, כמוסה, שאיננה קשורה להתאמה החברתית שאיוון איליץ' שרוי בה.
והנה לתוך כל המסלול הזה של התאמה וסגסוג והצלחה בחיים וכו', מתגנבת לחייו של איוון איליץ' המחלה. זה ככל הנראה סרטן, המחלה. המחלה של המאה ה-20, כמו שסוזן סונטג, הפילוסופית לימדה אותנו, החליפה את השחפת של המאה ה-19. גם במיתוס העמוק של המחלה הזאת, אותו דבר שאוכל, שמתרבה, אותם תאים שם שעושים כבתוך שלהם בגוף. לתוך כל ההוויה הזאת של איוון איליץ', של התקדמות חברתית, אמביציות קטנוניות כאלה ואחרות, מחיקה של העצמי, מתגנבת המחלה. כלומר, מתגנב הכאב. כאב שהולך ומסתרג ותופח ונהיה איום ונורא מעמוד לעמוד בסיפור המדהים הזה, עד לזעקה הלא נשכחת בסופו של הסיפור. מה עושה המחלה? או מה עושה הכאב בסיפור הזה? אצל טולסטוי ובכלל. בחיים שלנו גם. בתרבות. כשמסתכלים טוב על איך טולסטוי תופר את הסיפור, את הדמות של איוון איליץ', את אותו דבר של מחלה, אנחנו מבינים שהמחלה או המציאות של הכאב היא סדק בהוויה של האדם. סדק בחיים שלו. והסדק הזה הולך ומתרחב. מה שעושה המחלה או מה שעושה הכאב הוא לגרום לאדם להסתכל באיזה אופן אחר על חייו. מה שהביקורת הספרותית קוראת הזרה. פתאום נוספים לאותו אדם שמצוי בחוויה העמוקה של הכאב. איזה זוג משקפיים אחר לגמרי, שונה ממה שהוא הכיר עד כה, שבאמצעותו הוא מסתכל על הפרטים שהיו כביכול הכי מוכרים והכי אינטימיים, והופך את כל האמונות שלו על פיהם. לא מותיר מהם אבן על אבן. כלומר, הכאב, לפי טולסטוי, ולא רק לפי טולסטוי, זאת אומרת שגם בכלל, מה שהוא עושה בהוויה האנושית, הוא מתחיל לפרק אותה. לסדוק אותה מבפנים. לסדוק את כל האמונות שיש לאדם על עצמו, על סביבתו, על משפחתו, על חברתו, על המקצוע שלו, על האופן שבו הוא הבנה את חייו. לא קשה להבין מדוע זה קורה. זה קורה מפני שהחוויה של המחלה והחוויה של הכאב, בעיקר החוויה של הכאב, מאמתות את האדם עם מה שהוא רוצה ובעצם צריך להדחיק, והוא את עובדת המוות. המוות, פשוט מאוד המוות. לא לחינם, הסיפור הענק הזה של טולסטוי בעצם נפתח באיזו שיחה מעצבנת, בלתי נסבלת, של החברים שלו לעבודה, שאחרי שהם קוראים את מודעת האבל, הם עסוקים בשאלה, טוב נו, איוון איליץ' מת, מי ימלא את מקומו, ואיך זה יגרור חילופים של משרות בבית המשפט המוות הזה. התפנתה המשבצת, ואז, נכון? צריך לטרוף את כל הקלפים מחדש. עכשיו, כשקוראים את העמודים האלה, אנחנו כמובן בזים, נכון? גם טולסטוי רוצה שאנחנו נבוז לאותו דבר חברתי, תודעתי, שכל כך מהר מגרש מעל עצמו את המוות. בעצם לא רוצה לראות אותו. בעצם רוצה לטרוף, כמו שאמרתי, את כל הקלפים מחדש ולהרחיק
את המוות מטווח העין. מה שטולסטוי עושה במות איוון איליץ' זה להכריח את הקורא שלו לראות. להכריח. אני בכוונה משתמשת בפועל הזה. וכאן אני לרגע אפתח כאן מין מאמר מוסגר, פאוזה כזאת. שספרות, נדמה לי, אני מקווה שאני לא חוטאת בהכללות, אבל שספרות גדולה, או ספרות תקראו לה חשובה, לעתים קרובות מכריחה את קהל הקוראים שלה לראות או לחוש מה שהם בכלל לא רוצים לא לראות ולא לחוש. היא עושה להם קלוז-אפ של הדבר הזה, כאילו תופסת אותם באורפם ואומרת, עכשיו אתה תסתכל. ואתה לא תברח לשום מקום, אתה תסתכל על הדבר הזה. אתה תסתכל על הדבר הזה בדיוק, על מה שאתה לא רוצה לראות. ואתה הקורא, חשבת שאתה מתנשא על החברים של איוון איליץ' בעבודה, שכבר עסוקים באיוש המשרות, אבל בעצם אתה הקורא לא יותר טוב מהם. גם אתה לא רוצה לראות. גם אתה לא רוצה לראות. הקוראים והחברים של איוון איליץ' בעצם נמצאים באותה רובריקה שלנו, שלי גם, של אלה שלא, שרוצים איזה טשטוש, שלא יכולים לראות את הדבר שהוא לעצמו. ואני אגיד רק עוד משפט אחד, שזה קורה לעתים קרובות שספרות מהסוג שטולסטוי כתב, אותה ספרות שנוגעת בנשגב, או שהיא הנשגב בעצמו, ספרות גדולה, מה שנוהגים לכנות. הספרות הזאת לא כל כך רוצה לשמח אותנו ולגרום לנו עונג, ועיקר לא מאוד מעוניינת בלהתחנף לעולם האמונות שלנו או לעולם ההנאות שלנו, אלא היא רוצה לעתים קרובות ליצור קונפליקט עם הקורא שלה. היא מכריזה על תנאי מלחמה עם הקורא שלה. וזה בעצם מה שטולסטוי עושה באיוון איליץ'. מכריז על איזה שהם תנאי מלחמה עם אותו קורא שלא רוצה לראות את הדבר ההוא. כלומר, את ההוויה הנוראה, המחרידה, המזעזעת, שאין לה מילים, שקוראים לה כאב. כאב שהולך ומחלה את הגוף. שחופר את הנפש מהפנים החוצה. וכך כל הפרויקט של טולסטוי במותו של איוון איליץ' הוא בעצם התקרבות של הסופר ואיזה סוג של קלוז-אפ לתוך המחלה של איוון איליץ' ולתוך הכאב שלו. זה מרתק וזה מדהים וזה בלתי נסבל. ואתה קורא את הדפים האלה ואתה מרגיש שזה מדהים וזה בלתי נסבל וזה מזעזע. ואתה מרגיש לעתים שהיית מאוד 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 רוצה להסיט את הראש הצידה ולרגע לא לראות, אבל טולסטוי לא נותן. הוא לא מניח. הוא מחזיק אותך כמו שאמרתי כאן. הוא אומר תראה, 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 תראה ותראה. תהיה שם. למה הוא עושה את זה? טוב, יש כמובן, כמו שאמרתי, רוח נבואית או תחושת שליחות, גם חברתית אבל גם דתית, מאוד מאוד גדולה. למה הוא עושה את זה? למה טולסטוי מכניס אותנו כל כך, כל כך, כל כך עמוק אל נבחי הכאב של איוון איליץ'? וכל פעם שנדמה לנו שדי, יותר מזה אי אפשר, ואולי פה זה המדור האחרון, נפתח עוד מדור במסכת האיסורים של האיוב הזה. שבניגוד לאיוב, אני צריכה להגיד, איוון איליץ' הוא לא בן אדם גדול. האמת היא שעד מחלתו הוא היה קצת אפס. בן אדם לא מעניין. בן אדם חסר אישיות. אדם, כמו שאמרתי קודם, שכל תכליתו בחיים זה האדפטציה החברתית.
להתאים את עצמו ולרצות מה שכולם רצו. נדמה לי, לא נדמה לי, זה גם כתוב בסיפור, שטולסטוי תופס את הכאב לא רק כחוויה שהורסת את האנושי, במקרה זה את איוון איליץ', אלא גם כ, לא רוצה להגיד חוויה, אבל כהתנסות, אולי התנסות הכי עמוקה שיכולה להיות לבן אדם, שבונה אותו. היא לא רק הורסת אותו, אלא היא בונה אותו. ולאט לאט הסיפור המפעים הזה מתקדם בשני הצירים האלה, שככל שאיוון איליץ' נהרס פיזית, והוא נהרס פיזית, הוא לא יכול לישון, הוא לא יכול לאכול, הוא לא יכול לעשות את צרכיו, הוא לא יכול לזוז, הוא מתפתל בכאביו, הכאב הזה אותם אותו. אין לו ראש לאשתו, המזויפת אגב. אין לו ראש לילדיו, שאף פעם לא היו יחסים חמים או קרובים בינו לבינו. זאת אומרת, הוא הולך ומסתגר, איוון איליץ' הזה, בתוך איזה בועה, אטומה, של כאב מחריד. וככל שהוא הולך ונסגר בבועה הזאת של הכאב, של הכאב הנורא הזה, שמכריח אותו לשאול שאלות, הולך ונולד בו משהו. מפני שמה שטולסטוי מראה לנו, שדווקא החוויה האקוטית, המזוויעה, המזעזעת הזאת של הכאב, אצל איוון איליץ' ואולי אצל בני אדם בכלל, היא החוויה שמולידה את התודעה של איוון איליץ' כאדם. משום שמה שקורה במהלך המחלה הזאת, זה שהתודעה של איוון איליץ' הולכת ומתפתחת. ככל שהגוף שלו מדרדר, ככל שהגוף שלו מתקלה, הולכת התודעה הזאת ומתפתחת. פתאום איוון איליץ', בגלל חוויית הכאב הזה, מתחיל לשאול את השאלות, תקראו להם עקרוניות, תקראו חשובות, של המשמעות. מה המשמעות של כל הדבר הזה? מה המשמעות של החיים שלי עד עכשיו? מה המשמעות של יחסיי עם אשתי? מה המשמעות של יחסיי עם ילדיי? האם יש משמעות בכלל? מה רציתי, ולמה רציתי, ומה יש לי. מלוח כמעט מחוק, אותו לוח שהיה איוון איליץ', שהכל זה אינסטינקטים חברתיים, והתאמה לאינסטינקטים חברתיים, הולכת ונובטת ותופחת וצוברת תאוצה, באותו איוון איליץ', תודעה רפלקסיבית, מתבוננת, אכזרית, שלא חוששת יותר להסתכל ולהגיד דברים ולהבין דברים על חייה ועל זולתה. אני לא רוצה להשתמש בקלישאה הזאת חשבון נפש, כי כל כך מרבים להשתמש בקלישאה הזאת בחברה שלנו ולהזנות אותה בהרבה מובנים. אוי לו לאותו חשבון נפש שאנחנו שומעים לפחות בתקשורת. אבל כן, אצל איוון איליץ' זה מאוד רציני. ושם יש חשבון נפש מאוד מאוד רציני. אבל תעזבו את החשבון נפש. מה שהכי מרתק זה שיש נפש. קודם לא הייתה נפש. מפני שמשהו, באותם חיים של סוציאליזציה, של אדפטציה חברתית, מחק את קיומה של הנפש. והנה, החוויה הנוראה של הכאב הנביטה, הולידה את התודעה ואת הנפש. בסופו של הסיפור המדהים הזה, הענק הזה, איוון איליץ' הוא בעל נפש, והוא מת כבעל נפש. זה לא אומר שהוא מת בשמחה, וזה לא אומר שהוא מת בפיוס. אין שם הרבה פיוס. מי שרוצה את הסחרין הזה, של הסדרות האמריקאיות, לא ימצא אותו אצל טולסטוי. זה לא בדיוק פיוס מה שיש שם, אבל יש מחשבה, יש התעוררות של אינסטינקט,
תראו, על הסיפור הזה כמובן אפשר לדבר שלושה שבועות רצוף ולא למצות אותו. ואני התעכבתי כאן, אפרופו החוויה הזאת של הכאב, מפני שאי אפשר לעקוף את האבן הענקית הזאת שטולסטוי שם לנו, קוראים בני האדם, האנושות, בדבר הזה של ההסתכלות או הייצוג של סבל, של כאב. שאלות נוספות מאוד מאוד מרתקות שעולות מהטיפול של טולסטוי באיוון איליץ' וחוויית הכאב. בטח דבר שמוכר לכם. כי מה שקורה לאיוון איליץ' כשהמחלה תוקפת אותו ועושה בו שמות, זה כמובן המחשבה שהיא התניה כמעט אצל כולנו, של העולם היהודו-נוצרי שבו כולנו חיים. מה עשיתי רע שזה מגיע לי? זאת אומרת, התפיסה של המחלה כעונש על איזשהו חטא היום ונורא שחטאת. נכון? יש איזה שיח פנימי סביב המשמעות של המחלה. עכשיו, זה לא רק שאיוון איליץ' מחפש את אותו דבר של שכר ועונש, אלא שגם כל הסביבה שלו עסוקה בזאת, ואם תרצו גם הסביבה שלנו. אם מישהו חוטף את כיף לב בגיל 40, הוא ישן, הוא היה שמן, הוא לא עשה ג'וגינג, נכון? זאת אומרת, הדבר הזה של לתפוס את הכאב, לתפוס את הסבל כעונש. על משהו לא בסדר שעשית. אני מקווה שאני לא צריכה להגיד לכם כמה היבריס, זאת המילה היוונית הזאת, כמה גאווה יש בנו בני האדם, שאנחנו חושבים שאנחנו יכולים לשלוט בכל באמצעות הידיעה, ושאם רק נעשה את שורת הדברים הנכונים, המומלצים על ידי הרופאים, הפסיכולוגים, חברות הביטוח, אנחנו נהיה בריאים ומאושרים ונחיה לנצח. הלא כולנו יודעים שזה לא ככה. וכולנו עדיין שבועים באותו היבריס של לחשוב שיש על כל העסק הזה שליטה. ושהסבל הזה הוא באמת תוצאה או מכה או עונש על איזה דבר שעשינו לא טוב. בעוד שזה לא ככה. אבל מה שמעניין בנקודה הזאת אצל טולסטוי, שכמובן רואה את זה ומאיר את זה באור כל כך אכזרי, כל כך מפוקח, הוא אותו דבר שטולסטוי מנהל איתו באמת ריקוד שלם מאוד מאוד מורכב, והוא העניין של ההכרח האנושי, גם ההכרח של איוון איליץ', לתת לסבל משמעות. אוקיי? שתהיה לו משמעות. תהיה אשר תהיה המשמעות הזאת, אבל אותו דבר, אותו דחף, אותו דבר כמעט הייתי אומרת אפילו בלתי נמנע בהווייתנו האנושית, שרוצה לחוש, שרוצה להרגיש, שרוצה להאמין שהסבל הוא לא משהו ריק, הוא לא סימן ריק. הוא לא סימן אטום. יש לו איזושהי משמעות. יש לו משמעות. הוא בא להוכיח אותנו, או שהוא בא ללמד אותנו, או שהוא בא, יש לו מקורות שונים, אבל יש לו משמעות. ולאורך כל הסיפור הזה, גם איוון איליץ' וגם טולסטוי שמתבונן באיוון איליץ', עם המצלמה שלו ויותר ויותר ויותר, עושה קלוז-אפ לנפש של איוון איליץ', לאיסורים של איוון איליץ', עסוקים בשאלת המשמעות. זה לא דבר כל כך פשוט באיוון איליץ', להגיד מה המשמעות של הסבל. כי אני פשוט אגיד את זה, טולסטוי פשוט מדי חכם בשביל לגייס את הסבל של איוון איליץ' לטובת איזשהו בית כנסת מוכר. כשאני אומרת בית כנסת, אני מתכוונת, לא חשוב לאיזה
אם זה נוצרי, אם זה יהודי, פרבוסלאבי כמובן, אם זה אידיאולוגי, אם זה קיומי, בית כנסת שמאמינים בו. וטולסטוי לא כל כך בזריזות, מזדרז, ולוקח את הסבל הנורא של איוון איליץ' והסבל שלנו בכלל, וישר עושה לו מניפולציה, מכניס אותו לאיזה בית כנסת עם משנה סדורה, ואומר זה ככה וככה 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 וככה. משהו בסבל של איוון איליץ', ואיוון איליץ' יודע את זה, וגם טולסטוי עוד יותר יודע, נשאר פעור, נשאר משהו שיש לו קצוות פתוחים, שאי אפשר להסביר אותו. משהו בגרעין של הסבל הנורא הזה נשאר חסר פשר. צריך להגיד את המילים האלה, כן, חסר פשר. כשבעצם הפתרון, אם אפשר לקרוא לו הפתרון של טולסטוי, זה להגיד לנו, אל תשפטו. אל תשפטו. אל תשפטו את עצמכם, אל תשפטו את זולתכם. זה דבר מאוד מאוד גבוה לא לשפוט כמובן. זאת אומרת, היחס שאותו טולסטוי באיזשהו אופן מבקש מהחברה ומוקיע אותה, משום שהיא לרוב לא מסוגלת לתת אותו, הוא איזה יחס לא שיפוטי כלפי הסבל. לא שיפוטי. לא בגלל שלא עשית ג'וגינג ובגלל שישנת, חטפת את כיף. איך הוא ממחיש לנו את הדבר הזה, הבלתי שיפוטי, החומל, המקבל, מקבל את הגופניות הדבויה הזאת בסיפור. לא באמצעות המשפחה של איוון איליץ'. המשפחה של איוון איליץ' רוצה להרחיק אותו. היא לא רוצה לראות אותו. היא לא רוצה לראות את המחלה שלו. המחלה והסבל הם הפרעה להתנהלות התקינה של החברה. צריך להגיד את זה. זה מפריע. זאת הפרעה. הפרעה בכל הרמות. והפרעה בדרגה הכי גבוהה שלה, משום שזה מהווה תזכורת מתמדת להיותנו בני תמותה. בזה המחלה היא ההפרעה כמובן הכי גדולה. אז איוון איליץ' נותר בסיפור הזה, בחלל של הסיפור, כשבעצם אף אחד מבני משפחתו לא יכול לעמוד מול הסבל שלו, לגעת בגוף שלו. בשביל טולסטוי לקבל, זה לקבל קודם כל את הגוף הדבוי. לקבל את הגוף, לגעת בגוף. שזה אף אחד מבני משפחתו לא יכול, לא רוצה, לא מייחל, לא משתקק. מרחיקים אותו לאיזה חדר אחורי ככל האפשר, שלא יפריע כשהם הולכים לנשפים. באים להגיד לו שלום לפני שיוצאים וכיוצא באלה. הדמות היחידה בסיפור שיש בה מה שנקרא חסד, היא דמותו של באמת עיקר, משרת, ירוד, גרסים קוראים לו. אם אתם רוצים, זה מן אקוויוולנט של הפיליפינים אצלנו. אוקיי? לא, באמת. זאת אומרת, דמות שאיננה מהמעמד החברתי של איוון איליץ', שאיננה בן משפחה או בת משפחה, אבל שהיחס שלה כלפי הגוף החולה, כלפי הגוף הדבוי, כלפי המחלה, איננו יחס של שיפוט מוסרי. יהא אשר יהא. ובשבועות האחרונים לחייו, ובימים האחרונים לחייו, הדקות או השעות היחידות של הפוגה או של שקט שיש לאיוון איליץ', הן אלה כאשר העיקר הזה, המוז'יק הזה, המגושם, שבקושי יודע לדבר ובקושי יודע לחשוב, אבל מחובר לאדמה, לאיזו ראשוניות של אדמה, לאיזו ראשוניות של יחס לגוף, שגרסים הזה מרכיב את הכתפיים של איוון, את הרגליים של איוון איליץ' על כתפיו, משום שזאת אחת התנוחות היחידות שבהן יש לו הקלה מסוימת בכאב. ואלה הדקות היחידות שיש איזושהי הקלה בכאב המזעזע הזה שהוא חש. בטולסטוי
שוב, כמו שאמרתי, אומר כאן משהו בסיפור, הוא אומר הרבה, על אותו דבר של שיפוטיות כלפי הסבל, שהצד השני של זה זה הרצון למצוא משמעות. וטולסטוי יודע את זה. שהרצון, התשוקה, למצוא משמעות, כרוכים הרבה פעמים, הולכים יד ביד הרבה פעמים, עם יחס שיפוטי. יחס שיפוטי, אתי, כלפי הכאב, כלפי המחלה, של בעצם להאשים. צריך להגיד, לקרוא דבר לשמו, להאשים את האדם על זה שהוא סובל. בצורות שונות, נקיות פחות או יותר. אני צריכה להגיד ש... אוי, עוד לא, אני רק בהתחלה. אחד הדברים באמת יוצאי הדופן והכל כך מטלטלים בסיפור הזה, מותו של איוון איליץ' והאופן שבו טולסטוי מתייחס לכאב, לסבל, הוא באמת הנכונות של טולסטוי כסופר להיכנס כל כך, כל כך עמוק וכל כך רחוק לתוך תודעתו המיוסרת, החולה והנולדת מחדש של אותו איוון איליץ'. באמת במהלך הסיפור, ההרגשה של הקורא, שהמצלמה של טולסטוי, אם אפשר לדמות את מעשה הכתיבה לאיזה סוג של צילום, בוודאי הוא גם, הולכת יותר ויותר ויותר עמוק, יותר רחוק, עם התודעה המיוסרת הזאת. כשהאמביציה כאן של הסופר, במקרה הזה טולסטוי, היא לספר את מה שאי אפשר לספר. כי זה בעצם המעמד של הכאב, של הסבל בספרות. הספרות הלא עושה ייצוג של הכאב, היא לא הכאב עצמו, היא מתארת את הכאב. והמאמץ של הספרות, הפרויקט שלה, הוא לנסות לתאר ולהמחיש את מה שאין לתארו, את מה שאין לו מילים. זה לא קלישה, יש דברים שאין להם מילים. יש חוויות פיזיות, קשות, מזעזעות, או חוויות נפשיות כאלה, של כאב אקוטי עז מאוד, שאין להם מילים בקלות. זאת אומרת, יש קלישאות, אבל לא לזה אנחנו מתכוונים. אני לא מתכוונת לקלישאות. אני מתכוונת לאותן מילים שחותרות לאיזשהו דיוק. ובדיוק הזה, כשאנחנו קוראים, אנחנו חשים מיד שמישהו פה לא זייף איזה דבר, לא עטף את זה בכל מיני מחלצות, אלא ניסה לגעת, שזה מה שהספרות במיטבה מנסה לעשות, מנסה לגעת בשורש הדברים עצמם. להביא אותם חשופים כשהם לעצמם, באמצעות המילים שחותרות לדיוק. אני רק, כיוון שהזמן שלי באמת, לצערי, מתקצר, אז את השלוש-ארבע דקות עוד שאולי יש לי, אני אייחד לזה שהכאב הזה של ההולדה שיש אצל טולסטוי במות איוון איליץ', שמתוך החוויה האקוטית של הכאב נולדת הנפש, כן? הנפש של איוון איליץ' כאדם חושב, כאדם מרגיש, כאדם מהרהר על חייו. את אותו דבר אפשר להגיד על מה שאמרתי בתחילת דבריי, על הקשר בין מעשה היצירה לבין הכאב. מי שיקרא, ואני מאוד ממליצה לכם, לקרוא את אחת העדויות הכי מדהימות, הכי מרחיקות לכת בספרות. ואלה המכתבים של גוסטב פלובר, סופר הצרפתי, בין המאה ה-19. על האופן שבו הוא כתב את הרומן מדאם בוברי, שחלקכם בוודאי קראתם או שמעתם עליו. ימצא שם
את אחת העדויות באמת הכי נוקבות על מה שנקרא ייסורי היצירה. לצערי אני לא יכולה לקריא לכם את זה כי כבר נגמר הזמן, אבל באמת אני לא מכירה עוד תעודות ספרותיות אנושיות אכזריות, צריך להגיד את המילה אכזריות כאלה. והדבר שהקריאה במכתבים האלה של פלובר ממחישה בעיקר, הוא באמת את אותה זיקה, את אותו קשר בין כאב אקוטי לבין הולדה, לבין מעשה של הולדה. יהיה המעשה הזה של ההולדה הולדת הנפש, כמו אצל איוון אייג', או הולדת היצירה. אז אני אעצור כאן בשביל השאלות שלכם. תודה. אולי רוצים לשאול? אוקיי, אנחנו נעבור לשאלות מהקהל. בבקשה, תרימו ידיים, כי המיקרופון שואב שם רק אחד. הנה שם, במרכז. מי עוד? תרימו ידיים, שאני יודע איפה הוא עולה. כן, בבקשה. מה שקודם כל מאוד התרשמתי מההצעה שלך, ורציתי לשאול, בהשוואה למה שסיפרת על טולסטוי ועל הסיפור של הגיבור שלו, האם את עברת בעצמך תהליך של ייסורים בשביל לתת הרצאה כל כך עמוקה? איזו שאלה שאתה שאלת בשש בערב. תראה, אני אנסה לענות לך ביושר, אבל גם במידת הצניעות הראויה. היושר הוא קשור למידת הצניעות הראויה. אני לא יודעת, אני בוודאי לא אכתיר את עצמי נזר קוצים כזה, שעברתי כאלה ייסורים כמו אצל איוון איליץ', אפילו לא ייסורה של פלובר. מן הסתם היו ייסורים וישנם. יש המקור הגדול של ה... לא יודעת, לא רוצה להשתמש כאן במילה ייסורים, אבל של כאב שמזין את מעשה היצירה. אין מזה מנוס, הוא מזין. אני לא רוצה להגיד שהוא המקור היחיד. אגב, כשיש רק כאב, אי אפשר ליצור. צריך לידו עוד משהו חוץ מכאב. מפני שאז נבלעים לגמרי, נופלים לתוך איזה בור שאין לו תחתית שהוא הכאב. אבל אני רוצה להגיד, אני לא אפצח באיזה פרוטוקול של איסוריי, כי זה נראה לי מעשה באמת לא ראוי. אבל אני אגיד לך, משהו אחר, שאולי יענה בעקיפין לשאלתך. לצערנו, אני יודעת שהתשובה הזאת היא קצת מאכזבת, אבל אני אגיד אותה. לא תמיד יש קשר בין מידת הייסורים של היוצר לבין התוצאה. זה שהוא מתייסר הרבה לא אומר שיש יצירת מופת. זה לא עובד כך. הייסורים לא מגדילים את היצירה. דברים אחרים לגמרי פועלים שם, ואני אומרת את זה באמת כנגד אותה תפיסה או שירים של תפיסה רומנטית שכולנו שבועים בה. זה לא עובד ככה. נכון שבדרך כלל צריך שיהיה לכאב איזשהו מקום בתהליך היצירה, אבל זה לא ככה שככל שתהליך הייסורים יותר יסודי, היצירה יותר גדולה. לא. זה לא עובד ככה. באיזשהו אופן, לספרות, לאומנות, יש חיים משלהם. הם לא קיימים ביחסים של אחד לאחד, של הייסורים, של הסופר או הסופרת שכתבו אותם. גם לא של השמחה. זה מאוד מעניין. אחד הדברים הכי מרתקים באומנות, זה באמת החיים הנפרדים שיש לאובייקט. שיש לה ספר, שיש לה סיפור, שיש לה יצירה מוזיקלית.
חיים נפרדים מחייו של מי שעשה אותם. כן. אני סתם יכולה להגיד לך שדווקא דברים שנורא נורא התייסרתי וחרקתי שיניים עליהם, לא ממש יצאו טוב. זה לא תמיד ככה. כן, תעביר את המיקרופון בבקשה חזרה, כאן במרכז. תראי מתייד שוב מי שרצה לשאול. היא כבר ענתה על השאלה? כולם רוצים לשאול אם רונית סובלת. כן, בדיוק. נראית לי די נהנית דווקא מההרצאה הזאת, אני לא... זה נכון. הגדירו אותך פה במבור כסופרת נשית, ספרות נשית. יש נשים שנעלבות כשהם אומרים להם כך. איך את מקבלת את זה, ואם בכלל יש אספקט נשי ליצירה שלך, ואיזה? את יודעת... לפני שבאתי לכאן, אז הזמינו אותי לדבר ביום האישה הבינלאומי שיחול בשמונה במרץ. ואת יודעת מה? אני לא יודעת אם יש לי מה להגיד. גם בשמונה במרץ וגם בשבעה בפברואר. לא בגלל שאני מנערת מעל עצמי את כל הנושא של אישה או ספרות נשים, רק זה קיים, אני אגיד לך ככה. חשבתי לעצמי שאני מאוד ברת מזל לחיות בזמן ובמקום שאני חיה בהם, שעד שנות ה-40 של המאה ה-20 נשים לא הורשו ללמוד באוניברסיטאות. באירופה ובאמריקה, צריך להגיד את זה. כל כך טוב שאחת המהפכות הכי מדהימות והכי משפיעות של המאה ה-20, המהפכה הפמיניסטית, יותר מאשר כל דבר אחר. יותר מאשר כל דבר אחר. זה דבר באמת ששינה את פניה של האנושות, גברים כנשים. ושבאמת אני חושבת שאותו אלמנט שקוראים לו שחרור האישה, או חירות האישה, קשור בחירות הגבר. אין חירות אחת בלי חירות שנייה. החירויות האלו קשורות זו בזו. בנוגע לספרות נשים, אני באמת לא יודעת מה להגיד לך. יכול להיות שיש איכויות ספרותיות שיש לכותבות נשים. קשה לי להעיד עליהן. לרוב אני לא מוצאת הרבה קשר בין ספרות שאני אוהבת. אוקיי? אני אוהבת את וירג'יניה וולף, אני אוהבת את ג'מייקה קינקייד, אני אוהבת את המלה קאנה קרמון, אני אוהבת את דליה רביקוביץ', האם יש ביניהם קשר? לא. לא. לא ולא ולא. זה שלבני אדם יש רחם, לא עושה שיהיה להם איזה מכנה משותף רוחני, אבל זה נכון שיש משהו באיזה סוג התנסות של נשים שאני אפילו לא יכולה להגדיר אותו. ואם את שואלת אם אני נעלבת, אני כבר לא, את יודעת מה, אני כבר לא נעלבת מכלום. אם את היית מקבלת טלפון כל שלושה שבועות, שלום, הסופרת עולים ותלון, אנחנו צריכים לפנל שלנו גם אישה וגם מזרחית. אז היית מבינה שזאת אומרת, אז היית פשוט מבינה שכל מיני סוגים של גסות רוח תרבותית בשם הפוליטיקלי קורקט פשוט החליפו אחת את השנייה. שהיום בשם הפוליטיקלי קורקט מעליבים אותך עוד פעם. מבינה? טוב, לא עניתי. במשך רוב ההרצאה תהיתי אם מאחר ואת מדברת על הקשר שבין כאב, על הייצוג של הכאב בספרות והקשר בין כאב ויצירה, אני הרבה פעמים מרגישה שמעבר לייצוג של הכאב עצמו יש ביצירה, ביצירה הטובה, גם איזשהו ביטוי של איזשהו מהלך תרפויטי ביחס לכאב, איזשהו טיפול בכאב, שהאומן מטפל בעצמו, בכאב של עצמו באמצעות היצירה, ולדבר הזה יש ייצוג מאוד חזק. כן. היצירה. אני לא מתווכחת איתך, אבל אני רוצה להגיד ככה.
אני חושבת שאומנות, ספרות, יכולה לעשות תיקון. הרבה פעמים היא לא עושה. זה עוד אחד, אני חושבת, מהמיתוסים הרומנטיים, שכולנו שומעים בהם, שתופסים את הכתיבה כגאולה, כתרפיה. אני יכולה להעיד גם מניסיוני וגם מניסיונם של אחרים. כתיבה זה פרוצדורה נפשית נורא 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 מסובכת. קטונתי מלתאר את הכוחות והגורמים שפועלים באותו אקט שאנחנו קוראים לו כתיבה. ספק אם מישהו באמת יכול לתאר את זה. דבר אחד אני יכולה להגיד לך, הכתיבה כמעט תמיד עוסקת בטרנספורמציה של דברים. שוב, הם לא מופיעים אחד לאחד. כדי שאני אכתוב על חוויה של דמות כואבת, ושאת תאמיני לי, את הקוראת, אני צריכה לעשות טרנספורמציה של החוויה הזאת בתוך הטקסט. זה לא העתקה. הרבה פעמים, תראי, אם זה היה נכון, מה שרבים מאנשי בריאות הנפש חושבים, שכתיבה היא תרפיה, אני חושבת שרוב הסופרים היו שמים את הפורטרט שלהם על אלונים של חברות ביטוח, של אנשים בריאים, סמוקי לחיים, בלי הפרעות נפשיות. כתיבה פועלת דו-סיטרית והפוך. יש בה ממד של תיקון ויש בה ממד של שימור הטראומה. שימור מתמיד של הטראומה ושל הפצע. וזה שני ערוצים מקבילים, כל הזמן במקביל. לדעתי זה פשטני, ושוב נורא רומנטי, לראות כתיבה רק כתיקון. זה לא עובד ככה. ברוב המקרים זה לא עובד ככה. יש עוד שאלות באזור. הנה שם יש גברת למעלה, ואחרי זה אדון כאן למטה. כאן במרכז. אני אבל רוצה הערה אישית שלי, כן. זו שאלה. יושבים פה בקהל הרבה אנשי מדע, חוקרים, ואני ביניהם, אני חייב לומר, אני יכול להגיד על עצמי, אבל נגידו אחרים כאן, יש סוגי יצירה שונים, עבודה מדעית היא גם יצירה. נכון, בלי ספק. אני יכול לומר שאת העבודות הטובות ביותר שלי עשיתי בסוד האושר הכי גדול. כל הכבוד לך, נכון, נכון. וסופרים זה משהו אחר, או שבאמת יש פה שתי פנים לעניין הזה. תראה, אני מאוד מקווה שלא הבינו את דבריי ליטרלית. אני בכלל, האמת, בכלל לא דיברתי בעניין של הרצפט של איך להיות סופר ומה מידת האיסורים ובאיזה זה. אני באמת התייחסתי לחוויה של הכאב כמטאפורת על של כל החיים בתוך היצירה. באופן פרקטי, כשאדם כן יכול להתיישב ולכתוב, זה אומר שהוא פחות כואב, מפני שהכתיבה משמעה היכולת לקחת צעד הצידה ולהסתכל על זה. אם אתה נמצא בליבו של הדבר, נגיד בליבה של טראומה, שבה הכל מפורק ומרוסק, אתה לא יכול לגלם את זה באומנות, או הסיכויים שתוכל לגלם את זה, בוא נגיד ככה, הם יותר קלושים. כן. כן, בבקשה. גם אני רציתי לשאול על העניין הזה, ההפוך מכאב. האם יש איזו... לא נראה לי שזה עובד. האם יש איזו... דברי, דברי למיקרופון. האם יש איזו תובנה שאת יכולה לתרום לנו, לעובדה שספרות כמעט לא עוסקת בחוויות הסבירות. במה? באושר. במה היא לא עוסקת? בחוויות החיוביות, באושר, בשמחה. למה סופרים פחות מטריחים את עצמם, או האם יש צורך אנושי יותר קטן, לנסות ולטעות על החלק השמח, על החלק, אני זוכרת את לאה גולדברג אומרת, שטולסטוי, אגב, טולסטוי, הוא אחד היחידים שמסוגל לתת תיאור של אושר צרוף. אבל זה קטעים מאוד קטנים, היא כיוונה
מדוע... גם בקרנינה יש לא מעט כאלה. גם, כן, נכון. מדוע יש השקעה כל כך מועטה, אפילו בשירה, שכל כך עוסקת בתמצית של החוויה, בחוויות החיוביות של עמוקות מאוד ומבקשות פענוח לא פחות מחוויית הכל. תראי, אני לא הייתי אומרת באופן גורף שספרות, פרוזה ושירה אינן עוסקות במה שאת קוראת החוויות החיוביות. אני לא הייתי אומרת את זה. אני אגיד לך, כיוון שרוב האנשים קוראים ספרות רק על פי העלילה, מה קרה בעלילה? אז זה נכון שלהרבה מעלילות בפרוזה יש נטייה לעבר הטרגי או לעבר העצוב. בשבילי פרוזה לא נמדדת רק בעלילה שלה, או לא מתקיימת רק בשאלה מה קרה למי ומי עשרה למי ומה קרה בסוף, אלא באמת במימד, בוא נגיד, של המולקולות היותר קטנות של הטקסט. למשל בתיאור, את יודעת כמה אותה מדם גוברי של פלובר, שמסתיים בהתאבדות המצמררת של הגיבורה שלו, איזה קטעים מופלאים, לאי הומור ויופי, אתה הרי מתגלגל על הרצפה. זה נכון שהומור הוא לא בדיוק מילה נרדפת לחוויה חיובית, את צודקת. אבל עדיין אתה מרגיש את השמחה של היד הכותבת. כמה אושר יש בתיאורי הטבע של סמך יזהר? ההתגלות, האפיפניה. כמה אושר יש אפילו בסיפור כל כך עצוב, כמו נעימה ססון כותבת שירים, של עמליה כהנא כרמון, של כזאת תשוקה, כזאת חמדה כלפי הלשון וכלפי יופי וכלפי אהבה באשר היא. זאת אומרת, אני לא הייתי מזדרזת ואומרת, זה נכון שהעלילות ברובן הן לא עלילות שמחות, אבל אני חושבת שרוב הפרוזה הטובה שאני מכירה יש בה כל כך כל כך כל כך הרבה כמוסות כאלה של אושר על עצם ההוויה. עצם ההוויה לא במובן על הישג שהישגתי, הניסויים המוצלחים שלי, או על עצם זה שאתה חי, שאתה יכול לראות, שאתה יכול לחוש, שאתה יכול. אז אני חושבת שהספרות והשירה דווקא מלאים בזה, דווקא. אנחנו נסיים כאן. תודה לרונית מלון, תודה לקהל.